שלום. בוא תציג את עצמך בפני הצופים שלנו. קוראים לי בני ביוטה. מאיפה? אני גר ברחובות. ברחובות, אוקיי. בוא תספר לנו מה המטרה הראשונית שהתחלת בעצם, שהגעת אלינו לקליניקה. באתי אחרי ניסיון של לעלות במשקל ולא צלח. נתקלתי באתר אינטרנט בדוקטור קובי עזרא. והמטרה שלשמה באתי, לעלות את המסה בגוף שלי. אוקיי, וכמה הצלחנו באמת? כמה עלינו כבר? התחלנו מ-62 קילו? כן, זה פחות, פלוס מינוס חודש, עלינו 5-6 קילוגרמים. במסת שרירי, יפה מאוד, וזאת גם למרות שגם פעם אחרונה גם היה לך קשה, לימודים, מבחנים וכאלה ו... אני יודע, בן אדם די עסוק, אין כל כך זמן, אבל בכל זאת. גם עובד וגם לומד. כן, נכון. אוקיי, בואו תראו באמת, כיצד חווית את התהליך של השיטה של הפיתוח גוף של דיאט וול? כאילו, איך זה הלך? זה קשה, זה היה, הצלחת? לא, האמת שהדוקטור פה עושה עבודה די נפלאה, הוא התאים לי את כל התהליך, הוא בנה לפי השגרת יום שלי וזה היה די קל לשלם אותה, וזה עבד יפה. מעולה. תוך כמה זמן ראית את השינוי הראשוני? רואים תוך שבועיים בעצם, לא? כן, שבועיים ראשונים. כבר עלינו במשקל? עלינו במשקל כבר בשבועיים? זה היה? אני עלינו בשתיים. מ-52-54. כן, שתיים. כן, שתיים. אוקיי, אוקיי. קיבלת תגובות מהאנשים, חברים, משפחה, עלית, גדלת, מרגיש? לא שמים את זה כרגע. עדיין לא, אתה אומר. אתה יודע, תקופת חורף, גם לא רואים את הגוף כל כך. נכון. אבל כן, יש שינויים, רואים. אתה מרגיש בה, כן, נכון. זהו, זה בולט, זה צודק, נכון. מה דעתך באמת על דוקטור קובי עזרא? אין מילים. לא, באמת, העבודה מצוינת והייתי ממליץ בחום. אוקיי, מילות סיכום? אין לי מה להגיד חוץ מתודה. אוקיי, מעולה. בנית לי ככה דרך ואני אתמיד בה. מעולה. אני רואה שעכשיו זה אפשרי כי... אתה רואה כמה עלינו באיזה מהירות וממש בצורה מהירה. נכון. הגוף שלנו מגיב ומגיב יפה. וזה יאמר לזכותך. אוקיי, תודה רבה. בסדר. מעולה.